לי קוראים שמעון שטרית, הכריש הוורוד, מנטור וכל מה שקשור לשיווק, מחירות, עסקים. אני רוצה להמליץ בחום על מערכת ווקל-וולט של דוד חדד. הבן אדם הזה מוכשר בטירוף. הוא יצר משהו שהוא חובה ליוצרי תוכן, חובה. זה הופך את היצירה של התוכן להרבה יותר קלה, ואני בן אדם עצלן, ולכן אני אוהב לעשות תוכן פעם אחת ולייצר ממנו המון תוצרים, וזה קורה שם כמו קסם. אני מעלה שם פודקאסט או הדרכה שעשיתי, ים תוצרים יוצאים משם. אני משתמש בזה גם לעצמי וגם לאנשים שאני מלווה בתוכניות ליווי ובאחד על אחד. זה מקל עליי את העבודה בצורה דרמטית. כלומר, מה שהיה לוקח לי פעם 10-15 שעות, היום לוקח דקה וחצי. אני לא מגזים, תנסו. והיתרון העוד יותר גדול, שזה הכל מותאם אישית למי שאני. זאת אומרת, לשפה שלי, לתוצרים שלי, למה שאני בניתי המון שנים כדי שיהיה בשפה שלי, היכולת של דוד לדייק את זה אליי בדיוק למי שאני, וככה לייצר איזושהי מערכת שפשוט, אמרתי לך, זה קסם. פשוט להתנסות. מבינים את זה רק כשמנסים. אז באמת, המלצה חמה, שינה לי את הנראות השיווקית ואת היכולת שלי לייצר תוצרים רבים החוצה. תנסו.